על משפט אמת, שפוטו וחסד ורחמים עשו איש את אחיו, ואלמנה ויתום, גר ואני אל תעשוקו, ואת איש אחיו, אל תחשבו בלבכם. כל הדברים שבין אדם לחברו, גם בהמשך הוא מדבר על אומות משפט שלום שפטו בשעריכם וכו'. אבל אחרי שהוא אומר להם, לא צריך לצום, כן? צום הרביעי וצום החמישי וצום השביעי וצום העשירי לבית יהודה, ששונו לשמחה ולמעדים טובים והאמת השלום יאהבו, אז הוא אומר להם משפט מאוד מעניין. כה אמר אדוני צבאות, עוד אשר יבואו עמים ויושבי ערים רבות, והלכו יושבי אחת אל אחת למור, נלכה הלוך לחלות את פני אדוני, ולבקש את אדוני צבאות, אלך גם אני. ובאו עמים רבים וגויים עצומים לבקש את אדוני צבאות בירושלים ולחלות את פני אדוני. דיברת על בינם לחברו, איך הגעת לזה? אלא, כל מה שאומר לך הנביא זכריה, מה היו החגים האלה? יהיו עכשיו ככה ארבעה חגים חדשים, מה נחגוג בהם? איזה חגיגות יהיו בהם? פסח, אתה יודע את היום, אחר יציאת מצרים. שבועות מתן תורה, סוכות, ענייני כבוד. מה יחגגו בעשרה בטבת העתידי? כמו שיש היום מצור על ירושלים, באים כל הנבוכדנצר, מלך העולם, צר על ירושלים. יהיה מצור על ירושלים, אבל לא מצור כזה. פקקים, באו עמים רבים, יושבי ערים רבות, כולם באים לירושלים, אי אפשר להיכנס. זה מה שיהיה. זה החגיגות שיהיו לעתיד לבוא. אז יהיו כמובן שוטרים, סדרו את הפקקים וזה, אבל זה המציאות של החגים, לכן הנביא זכריה אומר לנו את זה מיד בהקשר לעתיד, שאומרים לך, יהיה ימים טובים, איזה ימים טובים, מה יחגגו בהם? יהי רצון במהרה בימינו אמן.